שלום לכולם, אני איילת רוזנפלד ממשפחה בריאה וברוכים הבאים לסדרת הסרטונים החדשה שלי שתגרום לילדים שלכם לרצות לאכול בריא. כל כך הרבה הורים שואלים אותי שאלות לגבי התזונה של הילדים שלהם וזה נושא כל כך חשוב שאני החלטתי לצאת עם סדרת הסרטונים הזאת ולתת לכם המון המון כלים שיעזרו לכם עם ההתמודדויות שלכם בכל מה שקשור לתזונה של הילדים שלכם. כל הורי היום רוצה שהילדים שלו יאכלו בריא ויהיו בריאים, אבל היום אנחנו חיים בעולם שכל כך קל לא לעשות את זה ולא לאכול בריא, ואני פשוט יודעת עם מה אתם ההורים מתמודדים. אתם יודעים שצריך לאכול בריא, אבל אתם לא מצליחים בעולם המטורף הזה להכניס את זה באמת לחיים בצורה הנכונה. הסביבה היום והחיים בעולם של היום הם כל כך מקשים על ההורים. כל כך הרבה פרסומות והטלוויזיה, שכל מה שהם מראים שם זה איך אפשר לפתוח אריזה וצ'יק צ'ק לאכול, הכל כל כך אינסטנט נהיה, הכל מהיר, והילדים מה שהם לומדים זה שהכל מותר והכל בסדר, ולפתוח שקית ביסלי זה מצוין כי זה כיף וזה טעים וזה עכשיו, הנאה מיידית, אבל אף אחד לא מתייחס להשלכות. מה באמת יקרה אם הם יאכלו את האוכל המתועס הזה? מה שיוצא מכל זה שהדבר הכי חשוב כאילו זה שהילדים יאכלו, וזה לא משנה מה הם באמת יאכלו, העניין שזה לא ככה. זה הפך להיות היום כל כך מושפע כלכלית, ואף אחד לא מתייחס באמת למה יקרה לילדים שלנו. כי מה שיקרה שעה אחרי שהם יאכלו את הביסלי הזה, אפילו לא שעה, תוך 20 דקות, השומנים האלה כבר יהיו בתוך התאים שלהם, והם התחילו לעשות נזק, ופתאום נראה שהם מצוננים כל הזמן, ויש להם לך, והגרון כואב, וההורים לא יבינו איך הילד יתקרר שוב, והשלכות לעתיד, על זה אף אחד ממש לא מדבר כשהוא מפרסם את הביסלי, או את השוקולד, או את הקינדר. מה תגרום שקית הביסלי הזאת, יחד עם הבמבה והקינדר והשניצלים שקל להוציא ולחמם? מה יקרה להם כשהם יהיו בני 30, או בני 40, או בני 50, אם הם אוכלים כל יום את הדברים האלו? ויותר מזה, הורים שיש להם מודעות ויודעים שצריך לאכול בריא, הם מוקפים בכל כך הרבה אנשים מסביב, בגן, בבית הספר, שלא מעניין אותם הבריאות, או אפילו הסבא והסבתא שהם מביאים ממתקים כל הזמן. וההורה אומר לעצמו, איזה סיכוי יש לי בכלל להתמודד עם כל הדברים האלה מסביב. ואני צריך גם לעבוד מסביב לשעון, ואני צריך גם לסדר ולנקות ולטפל, ואני צריך גם לקחת ולהחזיר מחוגים, ואני צריך גם לבשל. אז ההורה אומר לעצמו, אין סיכוי שאני אצליח, ולכן אני אעצור במקדונלד, או שאני אזמין פיצה, או שאני אוציא שניצל מהמקפיא, וזה יהיה הכי קל. ואם אומרים לי בפרסומת שהשניצל המוכן הזה עשוי מנתח של חזה אוף מאוד איכותי, אז כנראה זה נכון וזה חייב להיות בסדר וזה בסדר לילדים שלי. כך הורי חושב. אבל זה ממש לא. העניין הוא שאני מבינה אתכם. אתם יודעים שצריך לאכול בריא, אבל אתם לא מצליחים בעולם המטורף הזה להכניס את זה באמת לחיים בצורה הנכונה. ויותר מזה, רוב האנשים לא יודעים מה זה אומר באמת שהילד שלהם יאכל בריא. רוב האנשים חושבים למשל שאם הילד יסיים את העוף מהצלחת זה יהיה בסדר. אבל זה לא ככה. כך שרוב ההורים שרוצים שהילד שלהם יאכל בריא לא באמת יודעים מה לתת לו. ובסופו של דבר הם לא חושבים שהם מסוגלים והם מרגישים כמו במין איזשהו מאבק אבוד. והעניין שזה לא צריך להיות מאבק. זה הרבה יותר פשוט, זה הרבה יותר כיף. ממה שזה נדמה, וכהורה יש המון מה לעשות. ולכן אני הכנתי לכם, להורים, את הסרטונים האלו, והכנתי אוסף של כלים. תסתכלו על שלושת הסרטונים האלו, ואתם תהיו מצוידים בכל מה שאתם צריכים כדי לגרום לילדים שלכם לרצות לאכול בריא. אז תרשמו כאן למטה את השם ואת המייל, ואתם מיד תועברו לסרטון הראשון. אנחנו ניפגש ממש ממש בקרוב, להתראות בינתיים.